ואהבת לרעך כמוך, התורה מחייבת אותנו לשמור על ממונו וכבודו של הזולת כמו על של עצמנו. וזה שמדבר או שומע לשון הרע על חברו, מראה בעליל שאינו אוהבו, וכי כבודו אינו חשוב בעיניו, בוודאי לא באותה מידה שהוא חושש לכבוד עצמו. עובדה היא שכל אדם מכיר את חסרונותיו שלו, ובכל זאת אינו רוצה שחברו ידע עליהם, אף אם קורה שחברו יודע על חסרונותיו ומספר לאחרים, הוא מקווה שהדברים לא יתקבלו ושלא יאמינו לו. ממש כך הוא חייב על פי התורה לנהוג כלפי רעהו, וזה שאינו נוהג באותה מידה עם זולתו ומדבר בגנותו, עובר על מצוות ואהבת לרעך כמוך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.